מזל טוב, אהובה שלי ויפה, שיהיה יום הולדת שמח. 50, יאללה, מי היה מאמין. אני פה כמובן בבריכת רמב"ם, איפה שלמדנו שחייה, בגיל 6. עם המדריכה שלי, אני לא יודעת אם את זוכרת, אבל גם למדריכה קראו שלי. הנה הבריכה הריקה, כבר היית פה בקיץ, את מכירה. שיהיה לך המון המון מזל טוב, אוהבת אותך. הנה, אני עושה פה בטיול. שאני לא אפול בגילי המופלג, אני כבר בת 50 וחודש, עוד מעט. בקיצור, שיהיה לך יום שמח, מזל טוב, בריאות, אהבה, אור, שמחה, אנרגיות חיוביות, אמונה, תקווה. מה עוד אפשר לומר? מצח נטול קמטים, סנטר נטול בולדוגים, שתמיד תישארי צעירה לנצח באנרגיות שלך, שתמיד תדעי לטרוף את העולם עם כל המסיבות שאף אחד לא שמע עליהם, רק את. כל ההופעות שיש, כל הטיולים, כל החופים, מה עוד את אוהבת? אני צריכה לחשוב על זה עוד. אבל נראה לי שסיכמתי טוב טוב את אותך, שלי. בחורה מופרעת, אבל מהממת, מלאת אנרגיות משוגעות אפילו יותר ממני. אין עלייך, מעריצה אותך, נאמבר 1, ומאוד מאוד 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 מתגעגעת. נשיקות, יום הולדת שמח. יום הולדת שמח לאחת והיחידה, שולה היקרה, כל הברכות, הישועות, נחת, שמחה, אהבה, לך ולאיתן, האח היקר שלי, אוהב אתכם כאחד, תהנו, יום הולדת שמח עם כל הברכות. שלי, כפרה, מזל טוב, נשמה, מזל טוב. 50, הוולדי. חיים קצרים, צריך לנצל את הזמן. נשמה, שיהיה לך מזל טוב. את והמשפחה, ושיהיה לכם רק טוב, ובריאות, ודברים טובים, ושפע, והצלחה, וכל הטוב שבעולם מגיע לכם. כל הטוב שיש. יאללה, מתגעגעים פה מהארץ, בעזרת השם נתראה בקרוב. לשלי היקרה, כפרה עליך, מזל טוב ליום הולדת שלך, כאן ממשפחת אליה, אוהבים אותך וזוכרים אותך ומעריכים אותך. אני מאחל לך הרבה אושר ותמשיכי להיות כזאת מיוחדת כמו שאת, ואנחנו מחכים לראות אותך פה, ותראי כמה הזדקנו. את רואה כמה הזדקנו שלי, כפרה? אני מקווה שאת נראית יותר טוב ממה שאני נראה, וגם חבר שלי שם, איתן, החמוד, לא יודע איך הוא נראה, הוא דומה לבבא סאלי, הוא קורא לעצמו הרבי מלובביץ'. דומים, חברים טובים הם היו פעם. אז בכל מקרה, שלי, כפרה, שיהיה לכם שם בכיף, תעשו חיים, ואנחנו מוסרים לכם פה המון המון אהבה, ומצפים לראות אתכם. ביי, כפרה. שלי, האהובה שלנו, יום הולדת שמח, עד 120, מאחלים לך מלא אושר, מלא נחת, מלא שמחה, מלא אהבה, מלא הצלחה. כל שתבקשי לו יהי אמן, אנחנו אוהבים אותך מלא. שלי היקרה, מזל טוב, יום הולדת 50, אנחנו אוהבים אותך, מאחלים לך את כל הטוב שבעולם. שתמשיכי ותעלה Happy birthday, Emma. Thank you for everything. I love you. I wish you all luck, all health. Thank you so much for everything. Happy birthday. I love you. לינקה, אהובתי, מזל טוב. איזה כיף שהגעת לעולם. איזה כיף, איזה עולם שמח בזכותך. ממש. אז שלינקה, אני מאחלת לך לא להשתנות בכלום. כי את מושלמת כמו שאת, כולל כל השיגונות. את חברת אמת, ואני גאה להיות חברה שלך, ואני מאחלת לך ולבית שלך הרבה שמחה, אור, אהבה, בריאות איתנה, שתמיד תמיד תמיד ישרור לכם בבית. אוהבת אותך ברמות אחרות. כן, שלו, שאחותי היקרה, אני אוסיף כמה מילים. אני כמובן מאחל לך הרמות של חופשות, מסיבות, מסעדות, טיסות, פינוקים. אמן. כמה שיותר, כי מגיע לך כמה שיותר. ואת יודעת לעשות את זה טוב. ממש, את זן אדיר, ממש אב טיפוס ונעצר שם, עוד לא יצא אב טיפוס כמוך, אחת ויחידה, אני חולה עלייך. אנחנו נשמח ליותר ביקורים ויותר מפגשים ויותר, אתה יודע, תבואי לבקר בקיצור, ואני חולה עלייך, אנחנו שתינו חולים עלייך. ממש. ותמשיכי להיות, כן, בת 50, נראית בת 30, תמשיכי להיראות פגז ולהרגיש פגז ולשדר פגז. ממש.
כי העולם רק מרוויח ממך. אוהבים אותך בערימות. ביי ממוש. שולה מזל טוב. שולה מזל טוב ממני ומעידני, שאנחנו עושים עכשיו כושר ביחד, ונזכרנו שלא שלחנו לך הודעה, כמו שהבטחתי, אז אני מאחלת לך מזל טוב, אושר ואושר, בריאות, שמחה, אהבה, והלוואי ותבואי לארץ וניפגש ונעשה חיים כמו פעם. מאחלת לך הכי טוב שיש לך ולאיתן ולבנים המהממים שלכם. אוהבת אותך. ביי. 50 שמח. לשלי היקרה, מאחלים לך מזל טוב ליום ההולדת. בריאות טובה, שמחה וששון, הרבה הצלחה בעסקים, ובעיקר ליהנות במסגרת המשפחתית המקסימה. עד 120 שנה, חיבוקים ונישוקים, באהבה רבה, משפחת זולטי. המורחבת. המורחבת. שלי, אהובה, וואו, אנחנו מכירים כל כך הרבה שנים, הנה עוד יום הולדת, שתדעי שאני אוהב אותך ואני מאחל לך את כל הטוב שבעולם. שיהיה לך רק הצלחה בעסקים כי מגיע לך, ושתגדלי ושתפציצי, ושיהיה לך מיליון חנריות בוויינט ולא תלכי לישון. סתם, יהיה לך מלא עובדים, אז את יכולה ללכת לישון. אני אוהב אותך ומאחל לך את כל הברכות שיש, תהני מהיום הזה. לצערי השנה אנחנו לא נחגוג ביחד, אבל אני אוהב אותך מאוד מאוד מאוד, תזכרי. אוקיי, לשלי היקרה, עם הולדת שמח. שלי, מזל טוב, עד 120, שמחה. 25 זה אחלה גיל. הצלחה 26. 26, מזל טוב, מזל טוב. נחת מילדים, עכשיו ברצות יותר ברכות מהלב, בריאות קודם כל, נחת. שימשיך הבית שלך להיות מקור האור בשכונה ובעולם בכלל. הכנסת אורחים, האהבה, הכיף, השמחה, הריקודים. באמת שרק יהיה, רק ימשיך כל השפע הזה. והרבה נחת מהילדים. ומהבעל, ומהשכנים, ועוד שמחות, ועוד שמחות. אמן, בעזרת השם. אין מה להשתנות, רק להשתפר. אמן ואמן. אוהבים אותך. שלי היקרה והאהובה, אחות שלנו, אנחנו אוהבים אותך, מכירים אותך יותר מ-30 שנה, אני חושב, נכון? יותר מ-30 שנה. יותר מ-30 שנה. ואת חסרה לנו, ואנחנו אוהבים אותך, ומאחלים לך שתגדלי את הילדים שלך בנחת, ושיהיה לך שלום בית שלם, תעשי חיל, ויאללה, בואי לארץ יותר זמן. שולה, אומרים ש50 זה ה-30 החדש רק עם כסף, אז תעופי על החיים, ותהני, ותבלי, ושניפגש מלא, ובעזרת השם שנוכל לבוא אלייך, אני גם זיו אומר מזל טוב, שנוכל לבוא אלייך למיאמי, ושאת תבוא אלינו, ואין כמוך, באמת, מספר אחת, אוהבים אותך מכל הלב, מזל טוב, לעוד 50 שנה לפחות. ברכה והצלחה. שלי, יפה שלי, כפר עלייך. מאחלת לך הרבה מזל טוב. לא מאמינה שאת בת 50, מה זה? מי היה מאמין שנגיע לגיל הזה? שתהי בריאה כמו פה, שתהי שמחה כמו תמיד, שתהי אהובה כמו תמיד, שילדים יביאו לך גאווה ונחת, שבעלך יעריפו עלייך חום ואהבה, שתצליחי בכל מה שאת עושה, שתבואי יותר לארץ, שנוכל להיפגש, שתכבשי עוד פסגות. זהו, אני כל כך שמחה שאני מכירה אותך וזוכרת את כל החוויות שעברנו ביחד. וזהו, ואני מאחלת לך יום הולדת מהסרטים, כמו שאת יודעת לעשות. I love you. יאללה, מחכה שתבואי לארץ ונעקוב לך פה. נשיקות, אוהבת. מלא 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 מזל טוב. שולצי! חיים שלנו, שושו. מזל טוב, יום הולדת שמח, אוהבת אותך. אני איתך בלב כל רגע ורגע. תחגגי, תהני. ורק טוב שיהיה בריאות, אושר ושמחה. יאללה. רק בריאות, מזל טוב. מזל טוב, מואה. יואו, שלי, את כבר עוד 50, אני לא מאמין, שלי, 20 שנה אנחנו מכירים פה במיאמי, ואני יכול להגיד לך שאת החברה הכי טובה שלי. הכי כיף לצאת איתך למסיבות, הכי כיף להזמין את עצמי אלייך, בלי בושה. אנחנו מדברים על הכל, אנחנו עפים על החיים. שלי, 50 זה רק מספר, והיום אנחנו מתחילים לחיות, אל תשכחי את זה, ותבואי כבר לפסטיבל.
שלינקה, יום הולדת שמח למלכה של אושן ויו. את מלכה כשאת עובדת, את מלכה כשאת מבלה, את מלכה כשאת מארחת. אז אני מאחלת לך שיהיה לך לפחות עד 120 של שמחות ובילויים וכיף ובריאות ובשורות טובות, מה שאת רוצה, הצלחה, שהכל יבוא אלייך. כל הטוב שאת מפזרת לעולם שיחזור אלייך. עד 120, אוהבת אותך. שלי האהובה שלנו, מזל טוב, יום הולדת 50, מי המאמין, הצדקת בת 50, זה המון מזל טוב, תודה על מי שאת, אחות יקרה, תמשיכי להפיץ את האור שלך ואת האור של הרבי, את שליחה אמיתית, אנחנו אוהבים אותך, מתגעגעים אליך ביחד עם איתן החסיד, ותעלי מעלה, אין כמוך. לעוד 50 שנה נוספות של חסד. שלי, מזל טוב, אהובה שלי, אישה עם לב ענק, תמיד היית ותמיד תהיי, אוהבים אותך, מתגעגעים אלייך. צדקת! חיים שלי, אחות שלי בלב, מזל טוב, אוהב אותך. תכירי את לואי, האחיין החדש שלך. הנה בדיוק מפייק, אני חולה עלייך. כל הטוב שבעולם, חיים שלי, הדוגמה למופת. אין עלייך, את אחות בלב. תמשיכי לעוף על החיים, 50, לא קשור אלייך, אולי 26, לנצח. אוהב אותך, נשיקות, מתגעגע. יאללה, תחזרו. הנה לואי פה מוסר, נשיקות. והרבה אהבה, חיים שלי. אוהב אותך בלב. היי שלי, לפני 50 שנה קיבלנו מתנה יקרה. היום את חוגגת יום הולדת עגול, זה גיל מיוחד. מתרגשת ואוהבת, את אחת ויחידה. מגיע לך כל הטוב שבעולם. תמשיכי להצליח בגדול, שלא תפסיקי לחייך ולצחוק, בריאות ושמחה. תדעי רק ימים מאושרים עם איתן זוהר ואורי, ים של חיבוקים ונשיקות. אימא'לה, יום הולדת 50 שלי, אני שרופה עלייך, אני. מה אני אברך אותך? נולדת מבסוטית על החיים, יש לך בעל טוב, ילדים טובים, אני מאחלת לך שכל החיים שלך תחגגי עם האנרגיות המושלמות שלך. מה שתגיעי בו תצליחי. אין, אני כל כך אוהבת אותך, שלינקה, את מיוחדת, ואני אוהבת אותך ואני מאחלת לך מלא מזל טוב. זה גיל מהמם, למרות ש40 לא רואה אותו, אבל לא משנה. גיל מושלם, תהי רק עם מי שטוב לך, תעשי רק מה שטוב לך, כל השאר מה זה לא מעניין. אני שרופה עלייך. אני מחכה לך בארץ, יפה שלי. אהובה שלי, מזל טוב, אוהבת אותך, כל כך מאושרת שזכיתי בך במסע בדרך. נכון, לא נפגשנו מלא זמן, אבל חיבור נשמתי זה מעל כל דבר. אני מאחלת לך מזל טוב עד 120, שתמיד תהיי ככה חיובית ותפיצי אור בעולם, ותהיי בדרך שלך ותאמיני בעצמך, ואת פשוט אור, טהור, אוהבת אותך מלא, עד 120 נשיקות. שלי, אחותי היקרה, המון מזל טוב, אני אוהבת אותך, מאחלת לך אושר, בריאות, רק דברים טובים, שכל החיים שלך יהיו מלאים בדברים טובים, תמשיך להיות מהממת כמו שאת, חברת אמת כמו שאת, אמן שניפגש יותר, וזהו, אני באמת מאחלת לך שהכי תהני היום, ורק תפרחי ותצמחי ותצליחי, אוהבת אותך המון. Happy birthday, שלי נשמה אהובה, lots of blessings. We love you. Bezrat Hashem next year in Tomorrowland. Happy birthday, Shelly. We love you. שלי פרץ היקרה, יום הולדת שמח, עד 120, מאחלת לך בריאות, אושר, נחת, ותשארי מהאנרגיות החיוביות שלך. שלי חוגגת יובל, אימא'לה, המון מזל טוב. אנחנו מכירים כבר 20 ומשהו שנה. תמיד בחורה, תמיד חיובית, תמיד מחייכת, תמיד רואה את הטוב, עושה טוב, תמיד. בחיים לא נשמע משהו רע על שלי, תמיד עם אנרגיות. מאחל לך המון בריאות, נישואים מאושרים עם איתן האלוף, נחת מהילדים, החזקים בתורה וגם החילונים, כולם שווים. המון מזל טוב, אוהבים אותך. אוהבים אותך. שושו, חיים שלנו, וואטסאפ ניגר, אוהבים אותך, מזל טוב, מתגעגעים אלייך. שושו, מזל טוב, להגיעך ל-50 שנה מותק. לגיל המצוות. רק בריאות, אוהבים אותך, וואלה כתחות. ומחכים שתחזרי מתישהו לביקור. יאללה ביי!
שלי שלנו, אהובתנו, מזל טוב, וולקאם למועדון ה-50 בייבי, אוהבים אותך, שיהיה לך המון המון מזל טוב, מאחלים לך אושר ונחת והמון הצלחה, בכיף, ומסיבות, וחברים, ותבואי לארץ, ותהי יפה ומהממת וצעירה. מתגעגעים אלייך, נשמה שלנו. ביי. שם כבר, תפסיקי. תפסיקי לעשן. הגעת לגיל 25 פלוס. 25. אין עישונים, לזרוק לפח, זה לא בריא. את מבינה את זה או לא? נשמה. לא לעשן יותר, לא. בריאות. זה לא טוב, זה לא בריא. המון מזל טוב אחותי, זה יגיע אלייך מחר בדיוק ביום הולדת שלך, משהו ככה דלוקס, מצחיק, משוגע, אוהבות אותך, מאחלות לך את כל הדברים הטובים ביותר שאת מאחלת להם. מסוג הבחורות שאת אומרת חיים הם קצרים, לא צריך ללכת, צריך לעוף עליהם, עכשיו עופי עליהם עד הסוף. עד הסוף, עכשיו התחילו המסיבות ובלגנים, עכשיו בגיל הזה. אז ככה מה שאמרתי לך. שולה, מזל טוב ממי ל-50. יא וואלי, 50 שולה, לא צחוק, למרות שבראש את וואלה, 23 בלחץ. מה אני יכול לאחל לך? את יודעת כמה שאני אוהב אותך. מאחל לך כל מה שיש לי פי 4, פי 100, פי 200, פי מיליון. שתי מאושרת, שמחה, מהבעל המדהים הזה שלך, מהילדים, שתי הפרחים המדהימים האלה, שאחר לך נחת, רוח עצומה, שיתמלאו כל משאלות ליבך לטובה. שנמשיך להיות ככה קרובים, שתמשיך לשגע אותי בלילות ואני אותך בימים, שתעלי ותצליחי בכל מה שתעשי. איזה רשמי יצא לי אחוז שלי. אוהב אותך המון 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 בכל נימי ליבי. שתהיה לך את 50 שנה קדימה הכי מדהימות שיכולות להיות, רק תניחי לי פוצצתי את הראש. אוקיי, אנחנו פה רוצים לאחל לשלי המון מזל טוב לרגל יום ההולדת ה-50. 50 היא מרגישה כאילו כמו 20. שלי, תמשיכי ככה, אנחנו אוהבים אותך. המון ברכה והצלחה, ובעזרת השם נתראה רק בספחות. איתן, תגיד איזה משהו פה. ושיתנו לך מה שנותנים לו לאכול. בדיוק, אני אוכל את כל הדברים הכי קשרים שיש בעולם. ביי חברים, אוהבים אתכם. סיסטר! מזל טוב, חיים שלי, אני לא מאמינה. 50 שנות מושלמות. כמה זמן אנחנו מכירות כבר. איזה אחות את. איזה בן אדם מושלם, איזה מדהימה. איזה כיף שנפל בחלקי להיות אחותך. חיים שלי, אני מאחלת לך מזל טוב. עד 120, שתמיד תהי מאושרת ובריאה, והקדוש ברוך הוא יברך אותך בשפע רוחני, בשפע כלכלי, ותעופות וחוויות ובלאגנים ומסיבות, ובדיוק מה שאת אוהבת, ושתמיד תהי מוקפת באנשים טובים שאוהבים אותך ושאת אוהבת אותם, ותמשיכי להיות הסיסטר שלי, חולה עלייך, חיים שלי. יאללה, להגיע לברזיל, נשיקות. שולה, אהובתי, happy birthday, יום הולדת 50 שמח. הגעתי לים, שזה מקום שתמיד מזכיר לי אותך. תנועה, מים, זרימה, גלים, שמחה, אנשים, בריאות, ויטמין D, חופש, ציפור דרור. רק את יודעת להיות ציפור דרור. למדתי ממך כל כך המון. מתנה שקיבלתי לחיים זו את לפני 20 שנה, אפשר להגיד את זה, שאני חברות ב-20 שנה. אני אוהבת אותך, אני מעריצה אותך. כל השנים האלה את מרחוק, אבל את קרובה ואת תמיד, ואני מרגישה שאת איתי ולצידי. מאחלת לך יום הולדת שמח, אושר, בריאות, הגשמה עצמית, המשך הרמוניה משפחתית, המשך זוגיות נפלאה עם איתן. משפחתיות טובה, נחת, שלווה, שתישארי מי שאת, אותנטית, נאמנה לעצמך, מדהימה, בשמחת החיים שרק את יודעת להיות בה ולשהות בה, להיות בו הכרת הטוב, בהערכה למה שיש, וזה המון. אני גאה בך, אני אוהבת אותך, אני מוסרת לך המון נשיקות ומזל טוב מחוף תל אביב. אנחנו מחכים לך פה בישראל שנים, אני מחכה לך, מקווה שנצליח להתראות יותר. I love you so much. May all your dreams will come true. Happy birthday. Love you. שלינקה, המון מזל טוב, במולדת 50. איזה חברה, איזה בן אדם, כמה אני אוהבת אותך. אני מאחלת לך המון אושר, בריאות, אהבה. את תמיד שם בשביל כולם. אין, פצצת אנרגיה מהלכת. ביום הזה, המיוחד הזה, אני רוצה לאחל לך בריאות, אושר, נחת, למשפחה המקסימה שלך. אוהבת אותך. שלי היקרה, מזל טוב ליום הולדת 50. וואו, אני לא מאמינה שאת בת 50.
כי את נראית ומתנהגת כמו ילדה בת 18 וחצי, וזה חלק מהכסף שבך, כי האנרגיות שלך הן לא נגמרות, ואת מתלהבת מהחיים, ואת מדבקת באנרגיות שלך, וזה לא יורד, זה רק עולה כל שנה, ויחד עם זאת את אשת חיל למשפחה, ואימא, וואו, איזה אימא לתפארת שגידלה ילדים כאלה צדיקים, וחברה טובה, ואשת עסקים, ותמיד שאני חושבת עלייך, יש לי כזה תמונה של גל גדות, וונדר וומן, זה את, אז תמשיכי להפציץ, ומאחלת לך באמת את כל הטוב שיש בעולם, את כל מה שמאחלת לעצמך, כפול מיליון, אוהבת, מזל טוב. אמא, מזל טוב, אוהבים אותך הרבה, שיהיה לך הרבה הצלחה, בריאות ואושר, שהשם יברך אותך בכל, מכל, שתהיי שמחה כל החיים עם אבא היקר שהכין לך כל הפארטי הזה. I hope it's a very good party, אף שלא הזמנתם אותי. But we love you anyway. ו-for the crowd, צריכים לעשות מחיאות כפיים לאבא, ושאמא, שאת תהיי כל הזמן שמחה, ותלכי מחיל לחיל ברוחניות וגם בגשמית. שזה לא יהיה כל הזמן סטרס עם ביזנס, עם החינוך, שתקבי הכל מונח על הצלחת. ואוהבים אותך הרבה, אמא. Love you. ביי. חיים שלי, מזל טוב, נשמה שלי, אהובתי, האחת והיחידה, שותפה שלי, חיים שלי. תמשיכי ליהנות, תמשיכי לעוף על העולם. קחי אותי איתך, אל תשכחי לכמה סיבובים. מלמעלה הכל נראה הרבה יותר יפה. אני אוהב אותך מאוד. מאחל לך נחת, ממני, מהילדים שלך. שמחה גדולה, ביטחון, שהכל יסתדר. על הצד הכי טוב שיכול להיות, וזה באמת יסתדר. ומתוך השמחה זה יסתדר עוד יותר טוב. ואני אוהב אותך כל כך. ומקווה שאת נהנית במסיבת יום הולדת. שתמשיכי ליהנות בכל המסיבות. אוהב אותך מלא. זה לא סתם שהיום הולדת שלך תמיד בין המצרים, בין י"ז תמוז לתשעה באב. העברי שלך י"ז תמוז. הלועזי שלך תמיד יוצא שם באמצע. וכתוב בספרים שהימים האלה יהפכו להיות ימים שמחים שלא היו כמוהם. זה יהיה הימים שכל העולם יחגוג שמחה גדולה. ואת מוכנה, ואת שם. את כבר בפוטנציאל של החגיגה הגדולה, שתקרה בעזרת השם בקרוב ממש. אני אוהב אותך מלא. החברים שלך אוהבים אותך מלא. הילדים שלך אוהבים אותך מלא. וזה לא פלא. את בן אדם מיוחד, יחיד ומיוחד. ועצם זה שיש זכות לכל הסובבים אותך לקבל מהאור הזה שאת מפיצה, זה כבר זכייה גדולה לכולם.